היום נלמד את סימן קוף צדיק וו, צירוף לזימון לאדם שאוכל מאכל של איסור. מתוך זה מתפתח גם נושאים נוספים, אדם שאוכל מאכל לא של איסור אלא שאסור לו לאכול אותו. ראשית המשנה אומרת, אדם שאוכל טבל, פירות שלא הפריש שם את תרומות ומעשרות, מעשר ראשון שלא נתלה תרומתו, מעשר שני בהקדש שלא נפדו, והשמה שאכל פחות מכזית, והנוכרי אין מזמנים עליו. אז הרישה של המשנה מדברת על אדם שאוכל מאכלים של איסור. אדם שאוכל טבל או מעשר ראשון שלא הפרישו ממנו תרומת מעשר, שהוא גם מידה מסוימת כזאת של טבל, או מעשר שני והקדש שלא נפדו, ואדם רוצה לאכול אותם במקום שאסור לו לאכול אותם, הרי אין מזמנים עליו, הוא לא מצטרף לזימון. למה הוא לא מצטרף לזימון? כיוון שברגע שאני אוכל אכילה של איסור, ממילא אין קביעות באכילה הזאת. כיוון שאין קביעות באכילה, ממילא זה לא מצטרף לזימון. הגמרא שואלת על זה פשיטה. הרי ודאי שמי ששאכל מאכל שאסור לאכול, איך הוא יכול להצטרף לזימון? הגמרא אומרת, לא צריכה אלא בטבל טבול מדרבנן. כלומר, גם אם יש לי מצב שכל האיסור הוא רק איסור דרבנן, ואדם אוכל איסור מדרבנן, גם כן איננו מצטרף לזימון. ופה נחלקו הראשונים, לא רק לגבי צירוף לזימון, לגבי צירוף לזימון, זה בעצם אין מחלוקת. אדם שאכל איסור, בין איסור דאורייתא, בין איסור דרבנן, לא מצטרף לזימון. אבל מה קורה לגבי ברכה? הרי כידוע, שאדם שעושה איסור ואחר כך הוא מברך, אין זה מברך אלא מנעץ. אז על כך נחלקו הראשונים. הרמב״ם כותב, כל האוכל דבר איסור, בין בזגון, בין בזדון, בין משגגה, אינו מברך עליו, לא בתחילה ולא בסוף. כיצד? הרי שאכל טבל של דבריהם, או מעשר ראשון שלא נתלו תרומותיו, או מעשר שני בקדש שלא נפדו, אינו מברך. ואין צריך לומר, אם אכל נבלות וטרפות או שתה יהיה נסך. אומר הרמב״ם, לא רק לגבי צירוף לזימון, כל אדם שאוכל מאכל שאסור לאכול, איננו מצטרף, אינו יכול לברך. אז הוא לא מצטרף לזימון, זה בזה אין מחלוקת, אבל גם לא יכול לברך. הרייבד משיג עליו ואומר, אמר אברהם, טעות בזה גדולה, שלא אמרו אין מברכים, אלא אין מזמנים עליהם. אבל ברכה, תחילה בסוף, למה לא יברכו? הועיל ונהנה, אדם שאוכל איסור. טוב, זו שאלה אולי תיאורטית, תשאלו, אם הוא אוכל איסור, למה שיברך? בסדר, שאלה תיאורטית, אבל לפחות, אומר הרמב"ם, אומר הרייבד, אם הוא שואל אותך שאלה, האם לברך או לא לברך, אז לגבי הברכה, זה הרי קשור להנאה של האדם. אם האדם נהנה, הוא מברך. לגבי צירוף לזימון, זה קשור לצירוף, לקביעות. וכיוון שהוא אכל איסור, ממילא הוא לא אין קביעות. אבל לגבי ברכה, מה זה קשור? ברכה זה קשור להנאה שלו. וברגע שהוא נהנה, ממילא הוא צריך לברך גם בהתחלה וגם בסוף. הראש באמת מקבל את דברי הרייבד, ואומר הראש, נראה לי כדברי הרייבד, והוא מביא ראיה. שהרי גזל שיער חיטים ותחנה והפאה והפריש בין החלה, אין זה מברך אלא מנעץ. ופה רואים גם כן, על מה שחייב לברך, אלא שברכתו הוא ניעוץ. הגמרא אומרת, אין זה מברך אלא מנעץ. זאת אומרת, אבל בסדר, אבל הוא מברך. מה זה לא הצלחת להבין? זאת אומרת, הראש אומר, הראש לומד, שאין זה מברך, אין זה... הפוך, הוא רוצה להגיד שכתוב שזה לא ברכה, זה נראה... כן, אבל הראש אומר, שלא שהוא לא צריך לברך. הוא אומר, הברכה פה היא ניעוץ, אבל צריך לברך. אני מבין מה שאתה אומר, אבל זה מה שהראש אומר, זה מה שהראש לומד. הראש לומד, צריך לברך, אבל הברכה הזאת, בגלל שהיא קשורה לגזלה, ממילא זה ניעוץ. ובאמת הבית יוסף דוחה את זה. באמת הבית יוסף דוחה את זה, ומביא ראיה אחרת, להסכים עם הרמב״ם, שאם אדם אוכל מאכל של איסור, אל תברך. זה לא מברך, זה מנעץ. אז אם כך, יש לנו מחלוקת, רייבד וראש, מול רמב״ם, והרמב״ם והבית יוסף מסכים עם הרמב״ם. אז למעשה, השולחן ערוך. השולחן ערוך פסק, אכל דבר איסור, אף על פי שאינו אסור אלא מדרבנן, אין מזמנים עליו, ואין מברכים עליו, לא בתחילה ולא בסוף. ככה פשוט פוסק כמו הרמב״ם, ככה גם בית הספר הרי הוכיח כדברי הרמב״ם,
שאדם שאוכל מאכל איסור איננו מצטרף לזימון, וגם לא מברך עליו, לא בהתחלה ולא בסוף. ומה הדין אם אדם אוכל בשוגג? זאת אומרת, אדם אכל מאכל איסור בשוגג, הוא לא ידע שזה מאכל איסור, והתברר לו רק אחרי האכילה שהוא אכל מאכל איסור. מה הדין במקרה כזה? אז פה מביא המשנה ברורה את התז. דעת התז ועוד כמה אחרונים, דבזה יוכל לברך בסוף. דבזה לא שייך ניוץ, אלא לעניין זימון, אפילו בשוגג אין לזמן. דעת אכילת איסור לא חשיב קביעות. ככה פוסק המשנה ברורה. כלומר, אדם אכל בשוגג, עכשיו הוא נהנה מהאכילה. הוא לא עשה איסור בעצם האכילה, כי הוא אכל את זה בשוגג. אבל מה? האם אפשר לצרף לו זימון? לא. כי האכילה הזאת אין בה קביעות, כי היא אכילת של איסור. אבל מצד שני, הוא נהנה. כמה שהוא נהנה, אומר התז, יכול לברר ברכה אחרונה. מי שיסתכל ברוך השולחן, לא הבאתי לכם אותו. ברוך השולחן פוסק לו. ברוך השולחן אומר, בסדר, אכלת מאכל איסור בשוגג. אמנם אתה לא חייב על זה, אבל אל תברך. כי אתה על מה אתה מברך? אתה מברך אם אתה נהנה מהתר. כמה שנהנית, אכלת פה איסור, ממילא, לא מברכים גם ברכה אחרונה. אבל יש לנו באופן פשוט פוסק, שהולכים פה רק לפי ההנאה. אכלת מאכל איסור בשוגג, אתה יכול לברך. מה קורה לגבי אדם שאוכל מאכל שהוא גנב? אז אם הוא אוכל את המאכל באופן פשוט שהוא גנב, גנב מאכל ואכל אותו, אז ודאי שהוא לא יכול לברך. אבל אם הוא גנב קמח ועשה ממנו לחם, על כך המשנה ברורה מביא התלבטות. הוא אומר, אם גנב או גזל חיטים ותחנה באפר, יש אומרים שאף על פי שקנה בשינוי, וראה אם שלא, יש פה שינוי מעשה, אלה שחייב לשלם לו אדמים מכל מקום, אסור לברך על זה, בין ברכה ראשונה ובין ברכת המזון. דלעניין ברכה, דעית בהזכרת השם, חמיר תפי, ויש פה ניוץ. אז מה אם קנית את זה? מבחינת דיני ממונות קנית את זה? אבל עדיין הלחם הזה הגיע אליך באיסור. כבר שהגיע אליך באיסור, אתה רוצה להזכיר שם שמיים על הלחם הזה? ודאי שלא. ויש אומרים, דעול וקנה יכול לברך. ודעת המגן אברהם, דעניין ברכת המזון, שזה דאורייתא, אם אכל כדי סביעה יש להורות שיברך. דעול דאורייתא ויש להחמיר ולברך, כי זה ספק דאורייתא. עכשיו, יש כל מיני איסורים שאדם אוכל, וזה לא לגמרי איסור. זה הרחקות למשל. אתן לכם כמה דוגמאות. אדם אוכל לחם שהכינו אותו עם חמאה. חז"ל אסרו להכין לחם עם חמאה. מחשש שמא יבוא אדם לאכול את הלחם הזה עם בשר. אלא אם כן הוא עושה כמות קטנה בצורה מיוחדת. ואדם אכל, הכין לחם עם חמאה. שהוא עבר על איסור דרבנן, זה לא בדיוק איסור, זה איסור קל. או למשל, חכמים קבעו שצריך לחכות בין אכילת גבינה לאכילת בשר, לחכות משהו, לשטוף את השיניים. בין בשר לגבינה צריך לחכות יותר, אבל בין גבינה לבשר צריך לחכות משהו, והוא לא חיכה. או כל מיני תקנות ואיסורי חכמים שהם לא בדיוק איסור. אדם אוכל למשל בישולי נוחים. בישולי נוחים זה איסור חכמים, אבל זה לא איסור במהות שיש במאכל איסור, אלא יש פה איסור כי חכמים אמרו לא לאכול את זה מחשש חתנות. מי שאוכל את זה עובר על איסור דרבנן, אבל אין איסור באוכל. וכן הלאה, הראיתי לכם פה, הבאתי לכם פה בשוט, אדם שאוכל אוכל כשר למהדרין, אבל האכילה שלו היא באיסור. למשל, אדם אוכל סעודה שלישית אחרי השקיעה, התחיל לאכול. או אדם אוכל במקרה שאדם אוכל נגיד בצום. צום שכולם צריכים לצום, והוא לא צם, לא בגלל שיש לו סיבה, הוא לא צם. השאלה היא האם במקרה כזה, האדם הזה, או שלושה אנשים שישבו ואכלו, יכולים להצטרף לזימון. פה הבאתי לכם פשוט שאנשים ישבו ואכלו סעודה שלישית
ובסוף הצטרף אליהם אדם נוסף, אחרי שהוא התחיל לאכול, במצב שאסור לו כבר לאכול, אחרי השקיעה. או שאדם אוכל לפני הבדלה. כלומר, אדם, יושבים אנשים שממשיכים את הסעודה השלישית, ובא בן אדם, מצטרף אליהם, והוא כבר התפלל ערבית, והוא כבר חייב לעשות הבדלה, והוא לא עושה הבדלה, והוא אוכל. האוכל שהוא אוכל, כשר. המציאות שהוא אוכל בה לא טובה. המציאות היא אסורה. אז תראו, המשנה הלכות, אז הוא פסק, נראה לעניות דעתי, זה מצטרף. אגב, זה לכתחילה אין לאכול בשעה מאוחרת. זאת אומרת, מדובר פה על אדם שהתחיל לאכול את הסעודה השלישית באיחור. אבל אני כבר נתנו לו ושתה, מצטרף לזימון. למה? הוא אומר, אין פה איסור בעצם האכילה, יש פה איסור בזמן האכילה. אז ככה לכאורה הוא פוסק. לעומת זאת, האגרות משה שהבאתי לכם אחר כך, אומר שאם הוא ידוע, ויש דווקא אם זה בשוגג, אבל אם ידע שאסור ולא חש לאיסור, אין לזמן עליו. אז אם כך, אנחנו רואים שיש פה מחלוקת, האם אנחנו מסתכלים רק על המאכל שאסור לאכול, כמו מאכל איסור שטבל, או טבל דרבנן, או מאכל שיש עליו איסור ממש, אפילו איסור דרבנן, או שגם האכילה היא באיסור. תן עוד דוגמה. אדם שהרופא אסר עליו לאכול סוכר. יש לו סכרת. אסור לו לאכול סוכר. והוא אכל סוכר. הוא בא, ישב איתכם ואכל. ואתם אומרים לו, מה קורה? אתה לא סיפרת לנו שיש לך סכרת חמורה? הוא אומר, נכון, אבל לא אכפת לי. האיש הזה עושה איסור. נשמרתם מאוד על רשותיכם. לא מדובר שאדם קצת אוכל הרבה דברים מתוקים, שוקולד, מפריז באכלת שוקולד, ואומרים לו, תשמע, זה עושה הרבה קלוריות, נו, בסדר, אחר כך, זה לא סכנה ממשית, עכשיו, בסדר, זה קצת משמין, אז מה? אבל פה יש לו אדם הזה סכנה ממשית, הוא עושה איסור ממש, עובר על דברי הרופא, ונשמרתם מאוד נפשותיכם. מצטרף לזימון או לא מצטרף לזימון? למה אנשים חושבים שזה יותר קל, מאשר במקרה שאדם אוכל מתי שאסור לאכול? גם זה אסור לאכול. בקיצור, יש בזה שאלה ודיונים. למעשה, אפשר לומר שבזימון בשלושה, תמיד, זימון בשלושה הרבה יותר אפשר להקל. בזימון בעשרה, שצריך להזכיר שם שמיים, אם יש לנו מצב כזה שאדם אוכל איסור דרבנן, או מציאות שאדם אוכל בה, שהמציאות היא שהיא אסורה בשבילו, לא נצרף אותו לזימון. כי אנחנו הולכים פה לחומרה, ויש פה חשש של הזכרת שם שמיים. הסעיף הבא, סעיף ג' עוסק בנושא מאוד מעניין שאנשים לא יכולים להצטרף לאכילה אחת משותפת בגלל כל מיני חומרות. זה יכול להיות חומרה של נדר שאדם נדר על עצמו לא לאכול עם האדם עצמו, עם אדם הזה, או שאדם אוכל מאכל שאחד מקפיד עליו והשני לא מקפיד עליו. הדוגמה שהתוספות נותן זה פת נוכרים. פת נוכרים זה היה חומרה, בחוץ לארץ היו הרבה יהודים שהיו אוכלים פת נוחי, והיו כאלה שהיו מחמירים לא לאכול פת נוחי. אז אחד אוכל פת נוחי והשני לא אוכל פת נוחי. והמשנה ברורה מביא פה בהרחבה כל מיני מצויות של צירופים. למשל, שניים אכלו בשר ואחד אכל גבינה. האם יכולים להצטרף? הרי זה שאכל גבינה יכול לאכול בשר. ישטוף את הפה, ידיח את הידיים. אלה שאכלו בשר לא יכולים לאכול גבינה. אז האם יכולים להצטרף? או למשל, יש אנשים שאוכלים, למשל, בפסח, זה מאוד, מאוד מצוי. יש אדם שאחד אוכל קטניות, הוא יכול לאכול גם לא קטניות. האנשים אבל שאוכלים, שמקפידים על קטניות, לא יכולים להצטרף עם השני שהוא אוכל קטניות. או אם יש חומרה, אחד אוכל מה שכתוב עליו כשר, כשרות סבירה הוא אוכל, ויש כאלו שמקפידים ולא אוכלים את הכשרות של השני. האם הוא יכול להצטרף בזימון או לא יכול להצטרף בזימון? למעשה, ההלכה אומרת כך, וזה הכלל, אם מתוך האלה שמזמנים, אחד יכול להצטרף עם השתיים, אף על פי שהשתיים לא יכולים להצטרף עם האחד, כגון, שתיים אכלו בשר, אחד אחד חלב. החלב יכול להצטרף עם הבשר, הבשר לא יכול להצטרף עם החלב. אם יש אחד שיכול להצטרף, ממילא והוא צריך לזמן, יזמן הוא.
כי הוא בעצם מבחינתו יש פה קביעות. אבל אם אף אחד מהם לא יכול להצטרף, אפילו בגלל כל מיני חומרות, אפילו בגלל כל מיני הקפדות, הם לא מצטרפים אחד לשני לאכילה, ממילא לא יכולים להצטרף, ולא מזמנים. וזה יוצא מצב מעניין מאוד, למשל, ראיתי בפוסקים, בפסח, יושבים אנשים, שלושה אנשים, כל אחד הביא את המאכל שלו, וכל אחד מקפיד לאכול דווקא את המאכל שלו, ולא את המאכל של השני. כי בפסח כל אחד יש לו את החומרות שלו. הוא אוכל, הוא, הרבה פעמים זה ככה, הוא אוכל את המאכל הזה, הוא אוכל את המאכל שלו. לא שחלילה אני אומר שאתה אוכל איסור, אבל אני לא אוכל את זה. אני מקפיד לא לאכול את המאכל שלך. וככה יושבים שלושה אנשים, ביחד. האם יכולים להצטרף לזימון? לכאורה לא. כיוון שאם יש מצב שכל אחד, שאין אפילו אחד שיכול לאכול מהמאכל של כולם ולצרף את כולם לזימון, ממילא לא יכולים להצטרף לזימון. אז תמיד צריך לשים לב לזה שבאמת, למשל, זה יכול להיות בכל מיני, ראיתי כל מיני דעות לגבי נושא של הכשרים כאלו שונים. שיושבים כמה אנשים, אתם יודעים, הרי יהודי, יש מאכל שהוא אוכל, יש הכשר שהוא אוכל ויש הכשר שהוא לא אוכל. תמיד זה ככה. ואצלנו במגזר זה לא כל כך שייך, אבל יש כאלה שמבינים בהכשרים, את זה הוא אוכל ואת זה הוא לא אוכל. למה? ככה, ככה לימדו אותו. וכל אחד יוצאים שלושה אנשים ככה, יש אנשים, כל אחד אוכל את ההכשר שלו. כמה שיוצא מצב אבסורד, הם לא מצטרפים, כמו שהוא לא אוכל את המאכל של השני, ממני לא יכולים להצטרף לזימון. כדי שיצטרף לזימון צריך שיהיה משהו מאחד, כן. אשכנזים ספרדים אוכלים בפסח ביחד, בגלל שהספרדי יכול לאכול מהאשכנזים. נכון. אז מה צריך לעשות? שהספרדי יזמן. כן. מחר לא יהיה שיעור, יהיה דף, אבל לא יהיה שיעור.